אגיד דבריי כמי שזר לו הסיפור, כמו עצם התקרית. איזה תקרית, אחי? לולא הייתי כאחד מכם, הייתי מהסס לחקור. אך מכיוון שהתאזרחתי במאוחר, אני פונה עליכם כל בני תיבאי. מה? אני גרה בפתח תקווה, אחי. או טרסיאס, הבקיא בחול, גלוי כמוס בארץ או המרומים. או טרסיאס, הבקיא בכל דבר, גלוי כמוס בארץ או המרומים. אפשר לעשות את זה? כן. אמנם אתה עיוור, בוודאי יודע כמה חולה העיר. ובך בלבד, אדון, אנו רואים כעת מגן וגם גואל. אוי הוי, לדעת זה נורא. קאט. עכשיו את מצלמת! או טרסיאס, הבקיא בכל דבר, גלוי כמוס בארץ ובמרומים. אמנם אתה עיוור, בוודאי יודע כמה חולה העיר. ובך בלבד, אדון, אנו רואים כעת די! כי את לא עובדת, אנחנו משלמים לך כסף? ואת אשכרה כל היום אוקיי, מה זה משנה שאני עושה מונולוגים כאילו אדיפוס? כי את לא עובדת, את כל היום מצטטת את החרא הזה. אף אחד לא מבין מה את רוצה. יש לי מה שלומך, ואת אשכרה עונה להם במונולוג מימי הביניים או משהו, whatever. את לא מדברת כמו בן אדם נורמלי, ותתחילי עם האצבע על כולם. או טרסיאס. די! בקיא בכל דבר, גלוי כמוס בארץ ובמרומים.